ביוחאי יסוד עולם. בוודאי שאני לא ראוי לדבר על רבי שמעון בר יוחאי ועל הזוהר הקדוש, אבל אנחנו נמצאים בדור שאנחנו חייבים לעורר את כל הדברים שיש בכוח שלהם לעזור לנו, כמו שאבי זכר צדיק וקדוש לברכה היה תמיד אומר, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים, שנזכה לגאולה ברחמים. ידוע שמאז מתן תורה ועד אוצר ענק, קדוש, טהור, מזכך, מנקה, כמו הזוהר הקדוש. הרשב"י בעצמו מביא בפרשת נשוא שמשה רבנו עליו השלום אומר, בהי חיבורא דילך דהיו ספר הזוהר איפקון בה מן גלותא ברחמי. משה רבנו עליו השלום מעיד בכבודו ובעצמו שבזכות ספר הזוהר נזכה לתחזנה עינינו בשופחה לציון ברחמי. בידוע, כמו שמובא בתיקוני הזוהר, של יהו הנביא שהיה נגלה לרבי שמעון בר יוחאי וחבריו ולמד איתם סתרי תורה, ותוך כדי שהם לומדים יצא בת קול ואמרה להם, אך כמה כוח יש לרבי שמעון בר יוחאי בעולם. אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש שבאחרית הימים כמה שפע יגיע בסוף הגלות לעם ישראל על ידי הזוהר הקדוש. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לעבור את התקופה הזאת של אחרית הימים, שלפי כל הדעות אחרית הימים, ורואים בגדולי עולם, ממשה רבנו, אליהו הנביא, השלה הקדוש, הרמ"ק, גדולי גדולי, הפלא יועץ, גדולי וענקי הדורות שכתבו מפורש שבדור שלנו לימוד הזוהר, קריאת הזוהר, אפילו בלי להבין, יעזור לנו שנוכל לגאל ברחמים ולא נגיע למצב של יתי ולא אחמיני. אז צריך באמת לחזק את ידי המארגנים, לעשות לימוד חלוקה של 1,000 ספרי זוהר ללמוד, לחזק את זה כדי שנזכה פחות צרות, וכל יהודי ויהודי שקורא בלי להבין, אם להבין עוד יותר טוב, פרק בזוהר הקדוש, כמה צרות הוא מונע, כמה דין הוא עוצר וכמה רחמים הוא מביא וכמה הוא מקרב את הגאולה ברחמים. היה אחד מתנגד לבעל שם טוב, שהבן שלו היה סוחר גדול והיה נוסע לעשות עסקים, שבועיים, שלוש וחוזר. פעם אחת הוא התעכב והוא לא בא, למעלה מחודשיים. ועם כל זה שהוא היה מתנגד לבעל שם טוב, אשתו לחצה אותו, הוא מוכרח, הוא הולך לבעל שם טוב לשאול אותו מה קורה. הבעל שם טוב פתח בספר הזוהר ואמר לו, בשבת הקרובה הוא יתארח בכפר פלוני. הוא אמר, מה זה פותח בזוהר ואומר לי איפה הבן שלי, זה לא עובד כך. וכך היה, שאלו את הבעל שם טוב מה הפשט בזה, אמר להם הבעל שם טוב, דרך הזוהר הקדוש אפשר לראות עד סוף כל הדורות, כמו שכתוב על האור שברא הקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית, שהאדם היה מביט בו מסוף העולם עד סופו, וגנזן הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא. אומר הבעל שם טוב הקדוש, איפה גנז את זה? בספר הזוהר. תראו מה הכוח של לימוד בספר הזוהר, כמה זה חשוב, כמה אנחנו צריכים למסור נפש, למצוא זמן לקרוא בספר הזוהר. זה, אנחנו צריכים לדעת שהדברים האלה זה דברים עמוקים ופשוטים מאוד. בן אדם אומר, מה לי ולזוהר? לקרוא, תיקח זוהר, תקרא. מי לא רוצה אור גדול? מי לא רוצה שמירה? מי לא רוצה הגנה? מי לא רוצה שהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, סייעתא דשמיא, השכינה תשרה עלינו? רבותיי, לא צריך להאריך בזה, מי אנחנו שנדבר על רבי שמעון בר יוחאי ועל הזוהר הקדוש, אבל ככה לחזק את עצמנו אנחנו מדברים. יש כוח בלימוד הזוהר הקדוש לחפר על פשעים שאין כוח לשום דבר לחפר. אפשר להזדקך, כמו שהרי הקדוש תיקן לבעל תשובה אחד, שילמד 5 דפים בזוהר הקדוש כל יום, ובזה הוא יחפר על דברים שקשה לחפר על ידי דברים אחרים. והחידה מביא את זה בספרו, שהטעם שהתגלה הזוהר, זה בגלל שבעקבות משיכה חוצפה יסגה, והתאווה תתגבר, והיצר נהיה ענק, עם כל הטכנולוגיה וכל התאוות וכל התאומה שיש בעולם, והכפירה והשנאה לדעת, ורק על ידי לימוד הזוהר הקדוש נוכל למתק ולבטל את הדינים, ולהביא ישועות, כמו שמביא בעל התניא בכמה מקומות, שעל ידי לימוד הזוהר זוכה לאור שיגרש את החושך שבו. אני חושב שבתקופה שלנו אסור לאדם שיעבור עליו יום בלי לקרוא, לגרוס, ללמוד זוהר הקדוש. אין לנו מושג את הכוח של זה, אין לנו מושג איזה כוח אדיר יש לזוהר הקדוש. בואו ונחזיק טובה לארגון הקדוש שלקח על עצמו לעורר את לימוד הזוהר בימים קדושים אלו. רבותיי היקרים, אנחנו בתקופה, כמה צרות יש, כמה צער יש, כמה עוגמת נפש יש,
אם טיפה יש לנו אהבת ישראל, טיפה, או אהבת עצמנו, בואו נזכה לגאולה ברחמים בעזרת השם, שעם ישראל הקדוש ברוך הוא יאמר את צרותינו די, ועל ידי לימוד הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא יזכה את עם ישראל לגאולה ברחמים. בשיח סוד, שרפי קודש, שבח מחיי עולמו. טבילה בתוך ניגון ערב ומתוק, מחיי נשמות. כל עד נאמן בנפשו מתאווה לקדש את שמו